היי, שלום ילדים, מה שלומכם? אנחנו כאן בשיעור המשך של מלכים חלק ב'. אני חגית, מורה למתמטיקה, מדעים ומדעי המחשב, ואנחנו ממשיכים את השיעור הקודם שקראו לו מלכים חלק א'. מה המשותף לאשלג, ברום, מגנזיום, פוספט הזרחה? יודעים מה משותף לארבעת החומרים האלה? מלח בישול. כולם מלחים. היום נלמד מה הם מלחים. נכיר מלחים נוספים מלבד מלח הבישול ואת השימושים שלהם. נכיר דרכי הפקת מלח שונות ואת ההשפעות על הסביבה. נתנסה בהכנת תמיסה רבויה. לבסוף נסיים בהתנסות נחמדה. מה אתם צריכים להביא לשיעור היום? 5 כפיות מלח בישול, חצי כוס מים, עיפרון ומחברת. קחו לכם דקה, אני מחכה לכם. אוקיי, אז בואו נתחיל. בשיעור שעבר הכרנו את מלח הבישול. אבל האם אתם מכירים סוגים נוספים של מלח מלבד מלח בישול? האם אתם יודעים מהיכן מפיקים את אותם מלחים? אז בואו נראה. המלח הראשון שאני רוצה לדבר עליו איתכם היום הוא מלח האשלג. מלח האשלג משמש בעיקר כדשן לצמחים. מלח האשלג מכיל אשלגן, שהוא חומר הזנה חשוב להתפתחות צמחים. התבוננו בתמונות. מהם השימושים הנוספים שעושים בני האדם במלח האשלג? האשלג משמש כחומר גלם לתעשיית הסבון, הזכוכית, חומרי נפץ, רואים פה זיקוקי דינור, תרופות, דפוס ועוד. היכן ניתן למצוא מלח אשלג בטבע? אפשר למצוא את האשלג כאחד ממרכיבי מלחים בתוך סלעים. במחוז סאסקצ'ואן שבקנדה נמצאים מכרות שמהם מפיקים את רוב האשלגן בעולם. ניתן למצוא גם מלח אשלג במי ים. בישראל יש כמות גדולה של אשלגן בים המלח. המים של ים המלח הם בעצם תמיסה מימית של מלחים. יש בה גם מלח בישול, אבל גם מלח אשלג, מגנזיום, ברום ועוד. נעשה עכשיו ניסוי קצר ובואו נכיר מושג חדש, תמיסה רוויה. שערו כמה כפיות נוספות של מלח אפשר להוסיף לתמיסה כך שהמלח ימס בה היטב. אנחנו תכף נתנסה, אתם תצטרכו להגדיל כל פעם את מספר הכפיות עד שלא ניתן יהיה יותר להמיס את המלח בתוך המים. בסוף הניסוי תכינו טבלה ותארגנו בעמודה הימנית תרשמו את מספר הכפיות. בעמודה השמאלית תרשמו את תוצאות הניסוי. זאת אומרת, עבור שתי כפיות, האם המלח נמס היטב, נמס חלקית או לא נמס בכלל. וכך עבור 3, 4 ו-5 כפיות. אז קחו לכם 2 דקות והכינו את הניסוי וארגנו את התוצאות בטבלה. אני מחכה לכם.
מה הייתה נקודת הרוויה של התמיסה? כלומר, אחרי כמה כפיות המלח כבר לא נמס לכם יותר? אז בואו נדבר רגע על מה שקרה כאן. בתמיסה יש חומר אחד שמומס בתור חומר אחר, וזהו הממס. כאשר לא ניתן להמיס עוד חומר מומס, התמיסה היא רוויה. כאשר מוסיפים לתמיסה רוויה חומר מומס, החומר המומס שמצוי ברוויה שוקע. לדוגמה, מלח הוא חומר שמומס במים, והמים הם הממס. כאשר נוסיף עוד ועוד מלח לתמיסה, או כאשר נעדה את המים, נגיע למצב של תמיסה רוויה, ואז יתחיל המלח לשקוע. רואים כאן המלח שקע בדפנות הקערית, בניסוי שעשיתי בבית. בואו נדבר עכשיו כיצד בכלל מפיקים את מלח האשלג מים המלח. בשלב הראשון, מי ים המלח מוזרמים מהאגן הצפוני לבריכות מלחותיות רדודות שממוקמות באגן הדרומי. קרינה חזקה של שמש גורמת להתאדות מים מבריכות האידוי לשקיעת מלחים. ככל שיותר מים בבריכות מתאדים, ריכוז המלחים בהם עולה. בשלב הזה, המים הם כבר תמיסה רוויה, זוכרים? והמלח, המלחים שבהם שוקעים כמוצקים. המלח הראשון ששוקע הוא מלח הבישול. כדי שגם האשלגן והמגנזיום ישקעו, צריך להמשיך באידוי של התמיסה. מעבירים את התמיסה לבריכות אידוי נוספות. התמיסה שנותרת לאחר שקיעת מלח הבישול נקראת קרנלית, והיא מכילה בעיקר אשלגן ומגנזיום כלורי. מכונה מיוחדת אוספת את התמיסה ומעבירה אותה אל המפעלים בצינורות שצפים על פני המים. בשלב האחרון במפעל מפרידים את מלח האשלג מן התמיסה, שהיא הקרנלית, מאבדים אותו, אורזים אותו כדשן לחקלאות. את האשלג הארוז מובילים לנמל אשדוד ולנמל אילת ומעמיסים אותו על אוניות ושולחים אותו לרחבי העולם. בנוסף למלח הבישול ולמלח האשלג, מפיקים מים המלח מלחים נוספים, כמו מגנזיום וברום. למה משמשים המגנזיום והברום? אני מזמינה אתכם עכשיו לחפש בגוגל תשובות לשאלות האלו. ובדקו ואחר כך בשקופיות הבאות, האם הגעתם למידע הנכון? קחו לכם שתי דקות, אני מחכה לכם. אז בואו נדבר על השימושים של המגנזיום והברום.
המגנזיום משמש חומר גלם למתכת המגנזיום הקלה, שהיא חיונית בבניית מטוסים וטילים, והיא משמשת גם לתעשיות הרכב, למשל לייצור חישוקים לגלגלי מכוניות. המגנזיום משמש גם לייצור לבנים חסינות אש, לתרופות, למזון ולבעלי חיים. הברום משמש לתעשיות שונות, כמו תעשיית התרופות, חומרי הדברה, חומרי חיטוי, צבעים ומוצרי קוסמטיקה. מוצרים של הברום מונים את ההתלקחות של טלפונים סלולריים ומחשבים, והוא מרכיב במוצרים שמכילים חומרים לכיבוי שריפות יער או שריפות מבנים. בים המלח, ריכוזו של מלח הברום הוא פי 50 מריכוזו בים רגיל, מה שהופך אותו למשאב טבע מקומי ורווחי יחסית. וואו, ברום ומגנזיום מאוד חשובים. אז אם הכל טוב, האם ההנאה שלנו מהשימוש בברום והמגנזיום אולי גובה מחיר סביבתי? מה אתם אומרים? שערו וכתבו במחברת. מהו המחיר שהסביבה משלמת על השימוש במלחים הללו? קחו לכם דקה, אני מחכה לכם. אוקיי, אז דיברנו על היתרונות של המלחים. בואו עכשיו נדבר על החסרונות. הדשנים הם חומרים כימיים שעלולים להיות רעילים ולזהם את הסביבה. הם עלולים לזהם את המים, את אזורי המחיה של בעלי החיים והצמחים. אז מה עושים? איך אפשר לשמור על הסביבה? דבר ראשון, בזמן הובלת חומרים כימיים, נוקטים אמצעי זהירות. בעיקר בשלב איסוף החומרים מהמפעלים, מוודאים שהם לא יפלטו חומרים שעלולים לזהם את הסביבה. הברום מובל בקרונות בתוך מכלים בצורה של גז, כי אפשר לדחוס אותו. אבל אפילו שאיפת כמות קטנה של ידי ברום עלולה לפגוע במערכת הנשימה. לכן פיתחו כללי בטיחות בהובלת ברום. העברת הברום לנמל נעשית בלילות, כשהתנועה בכבישים דלילה והברום מוסע במחלים שנמצאים בכלובי פלדה. בכל רכבת יש עוזר נהג שהוא מאבטח חמוש, והרכבת יוצאת מהמסוף לזמן קצר עד כמה שניתן, רק לאחר קבלת אישור ורק עם אנשים שהוכשרו לכך. המלח האחרון שנוצא לדבר עליו הוא מלח הפוספט, הוא נקרא גם זרחה, שהוא מופק מסלעים. אחד החומרים שחשובים ביותר לצמח הוא זרחן. כאשר מוסיפים לקרקע דשנים שעשירים בזרחן, משתפרת האיכות של היבול החקלאי. הזרחן הוא מינרל שחשוב לא רק לצמחים, אלא גם לאדם. הוא חשוב להתפתחות העצמות והשיניים. אנחנו קולטים את הזרחן מהמזון שאנחנו אוכלים. הזרחן נמצא בסילי פוספט. הצבע של סלע הפוספט לרוב הוא לבן, צהוב או חום בהיר. יש לו מבנה גרגירי ומרקם פריך, והריח שלו מזכיר מעט גופרית. פוספט הזרחה, בנוסף להיותו דשן עשיר בזרחן, הוא משמש גם כחומר גלם לייצור חומרים כימיים שונים, למשל צבעים, חומרי הדברה, תרופות, גפרורים, חומרים פלסטיים שונים ועוד. בישראל קוראים את מלח הפוספט במכרה פתוח בנגב.
למפעלי הפוספט בנגב יש חשיבות כלכלית גדולה, כי המפעלים מעסיקים עובדים רבים, מהנדסים, אנשי מעבדה, אנשי מנהלה וקורים. הפוספט מיוצא גם לחול, והוא מקור הכנסה של מטבע חוץ למדינה. בכך תורמת קריאת הפוספטים לכלכלה. תהליכי ההפקה של דשנים מסלעים עלולים לגרום נזק סביבתי, במידה ולא נוקטים באמצעים מתאימים. ראינו שהם חשובים כלכלית, אבל הם עלולים לגרום גם נזק. אז אולי אתם יכולים לשער, אילו נזקים עלולים להיגרם, ואיך אפשר למנוע אותם? קחו לכם דקה ורשמו במחברת. אז הנזק הסביבתי שכרוך בהפקת מלח הפוספט הוא כזה. לפעמים, כתוצאה מהקריאה, נוצרות צלקות בולטות בנוף. הפיצוצים והמכונות הרבות עלולות לגרום לרעש רב. ובעת פעולת החציבה נפלט לפעמים אבק רב שעלול לעתים קרובות לגרום לבעיות נשימה ובריאות. גם מקורות מים קרובים עלולים להינזק מאבק ומפסולת צלעים שנזרקת לתוכם. אז מהם הפתרונות שאפשר בהם לשמור בכל זאת על הסביבה שלנו? אפשר לפעול לשיקום הנוף והמחצבות. אפשר לעשות שימוש מבוקר במשאבי הטבע. אפשר להקים שמורות טבע. כדאי לחוקק חוקים ולקבוע כללים למניעת זיהום הסביבה. יש לחנך לשמירה על הסביבה. אפשר לעשות הסברה, לאמץ אתר ולטפח אותו. אבל כדאי לקחת הכי חשוב אחריות אישית. על ידי שמירה על הסביבה, לצרוך צרכנות נבונה, למחזר, להשתמש בחומרים מתכלים. מה אתם אומרים? אז בואו נסיים ונסכם. היום למדנו על סוגי מלחים מלבד מלח הבישול. על מלח האשלג, מלח המגנזיום, הזכרנו את הברום והפוספט. למדנו על הקשר בין מלחים בתעשיית החקלאות. דיברנו על הנזק הסביבתי שכרוך לפעמים בהפקת מלחים ופוספטים. דיברנו בסוף על פתרונות שאפשר ליישם כדי לשמור על הסביבה. וערכנו ניסוי, הכרנו את המושג תמיסה רוויה. אני מציעה לכם להתייעץ עם המורה ולבחור את אחת מהפעילויות הבאות שאני מציעה לכם. פעילות הראשונה, כדאי לסכם את התכונות של כל החומרים שהכרנו, את כל המלחים. מלח הבישול, מלח האשלג, הברום, המגנזיום והפוספט. הכינו טבלה ורשמו עבור כל מלח מה השימושים בו, דרך הפקתו, היתרונות והחסרונות של אותו מלח. משימה נוספת אפשר לתרגל באתר אופק. שם הפעילות אוצרות ים המלח. בצעו את הפעילות על פי הנחיות באתר ולסיכום בחרו את האפשרות של בחן את עצמך. פעילות אחרונה היא הכנה של כבישי מלח. החומרים שדרושים לכם מנקה מקטרות או מקל קצר או כפית, 5 כפיות מלח בישול, כוס מים, חוט תפירה, צבע מאכל ממש לא חובה. אז איך אתם מכינים את הניסוי הזה? המטרה של הניסוי היא להכין כבישי מלח על מנקה המקטרות. אז מה אתם עושים? ממיסים כפיות מלח בכוס מים עד לתמיסה רוויה. זוכרים שהמלח כבר לא מצליח להינמס שם לגמרי. תולים בעזרת חוט תפירה את מנקי המקטרות.
או את המקל, כך שהוא ייכנס, שהחוט ייכנס בשלמותו לתמיסה, אבל שלא ייגע בדפנות הכוס. אתם יכולים לעזר בעיפרון או במקל כדי לתלות את החוט עליו. מחכים כמה ימים, בערך שבוע, ויש לכם קישוט מעוצב עם גבישי מלח מנצנצים. דרך אגב, אפשר לבצע את הניסוי הזה גם עם גבישי סוכר. אז שתהיה לכם פעילות נעימה, אנחנו סיימנו להיום. להתראות!